פרשת וישלח היא פרשה שגם היא, כמו שהזכרנו בפרשיות הקודמות, מתארת מאורעות שקרו במקרה הזה בפרשת וישלח ליעקב אבינו. אני אחזור שוב על העיקרון שהתורה היא תורה, וכל מה שיש בתורה זה לא סיפורים אלא תורה. והכלל הוא, והגמרא מזכירה את זה, שמעשה אבות סימן לבנים. זאת אומרת, מה שקרה לאבות יבוא לידי ביטוי בצורה מסוימת במהלך הדורות, בהיסטוריה של הבנים, בהיסטוריה של עם ישראל. יעקב אבינו בורח, כמו שמתואר בסוף פרשת תולדות, קראנו את זה בפרשה הקודמת, פרשת ויצא. הוא בורח מארץ ישראל, מארץ כנען, בגלל שעשיו אחיו רוצה להרוג אותו. ובפרשה שלנו הוא מסיים את הגלות שלו אצל לבן, גלות של 20 שנה, וחוזר בחזרה בהנחיית הקדוש ברוך הוא לארץ ישראל. הקדוש ברוך הוא אומר לו, שוב, שוב לארצך. הפרשה שלנו, פרשת וישלח, מתחילה עם זה, שכשהוא בדרכו, הוא שולח שליחים לברר מה המצב של טמפרטורת הכעס של עשיו, שממנו הוא ברח לפני 20 שנה. הוא נרגע, הוא לא נרגע, הרי רבקה אמו אמרה לו קודם לכן, ברח לך אל לבן אחיך רנה עד שוב חמת אחיך, עד שהוא ירגע. אז עכשיו הקדוש ברוך הוא אומר לו לחזור, והוא שולח שליחים לברר מה המצב, האם עשיו עדיין כועס עליו. המלאכים, השליחים, חוזרים עם בשורות לא טובות. וכאן אנחנו צריכים ללמוד, זה התורה שאנחנו רוצים פה ללמוד, מעשה אבות סימן לבנים. אני בקצרה רק אזכיר, מי שרוצה כדאי שישמע את ההרצאות הקודמות שניתנו בשיעורים, שניתנו בשבוע שעבר, על פרשת ויצא ועל פרשת תולדות. מעשה אבות סימן לבנים. יעקב אבינו גלה, וגם אנחנו בניו גלינו. גלינו מארצנו. ועכשיו בדיוק אנחנו מדברים על הזמן שלנו, שבו אנחנו חוזרים חזרה, אחרי גלות ארוכה, רוב ההיסטוריה לא היינו, ב-2000 השנה האחרונות לא היינו בארץ ישראל. ועכשיו אנחנו חוזרים. וכשאנחנו חוזרים, אנחנו בדיוק במצב הזה של יעקב, שחוזר בסוף הגלות. ומסתבר שכמו שאז, גם עכשיו, מחכה לנו מישהו בארץ ישראל, שלא ממש שמח בזה שבאנו, והוא יוצא לקראתנו עם כוח צבאי. ואנחנו עכשיו צריכים ללמוד מהפרשה שלנו, פרשת וישלח, מה יעקב עשה, ואם נשכיל לאמץ את הדברים, אז נוכל גם אנחנו להגיע בחזרה לחוף מבטחים לארץ ישראל, למרות האיום של מי שלא רוצה שנחזור. אגב, אני צריך רק לציין כאן שאלה שמעכבים אותנו ברגע זה לכאורה להיכנס לארץ ישראל, זה לא בני עשיו, אלא בני ישמעאל. עדיין הם מגובים, ודיברתי על זה המון בהרצאות אחרות, על ידי בני עשיו, על ידי בני אדום. אומות העולם איתם ולא איתנו, חשוב לדעת את זה ולהפנים את זה. בסכסוך הערבי-ישראלי, בשאלה האם הארץ שייכת לנו, איזה חלקים בארץ, ירושלים, קברי האבות בחברון, העולם לא איתנו, העולם איתם. והעולם, אני מתכוון גם לגדולות שבידידותינו, במרכאות, אם יש דבר כזה, הם איתם. אנחנו רואים מה קורה כשסוגרים איזה מרפסת באזור שמבחינתם הוא עוד אזור שנתון לוויכוח. זה נושא לדיון באום, וגם ארצות הברית מביאה את חוסר סביעות רצונה ואת דאגתה. בכלל, היא מודאגת יותר מדי, זה מאוד לא טוב. זה לא בריא לבריאות לדאוג כל כך הרבה. אבל הם נורא דואגים כל הזמן שרק קורה משהו, ואנחנו תמיד הלא בסדר. ולכן אנחנו נמצאים פחות או יותר באותו מצב. אנחנו חוזרים לארץ, ויש לנו בעיה עכשיו. בואו נראה רגע, נלמד עכשיו את הפרשה, באותם עיניים שיראו לנו, במבט שיראה לנו בעצם את הדברים שקרו אז ואת ההשלכות, או מה אנחנו יכולים להפיק וללמוד מזה להיום. אז היא קוראת את הפסוקים הראשונים של פרשת וישלח. וישלח יעקב מלאכים לפניו, כאמור הוא עוד לא בארץ, הוא בדרך, והוא שולח שליחים.
וישלח יעקב מלאכים לפניו אל עשיו אחיו, ארצה שעיר שדה אדום. ויצב אותם לאמור, כה תאמרון לאדוני לעשיו, כה אמר עבדך יעקב, עם לבן גרתי ואיחר עד עתה. שם מדובר היה ב-20 שנה, אנחנו מדברים על 2,000 שנה, פחות או יותר אותו מספר עם כמה אפסים. אז הוא עכשיו שולח שליחים לעשיו ואומר לו, ואיחר עד עתה, אני התאחרתי, התעכבתי הרבה זמן, ועכשיו אני חוזר הביתה. ויהי לי שור וחמור, צאן ועבד ושפחה, ואשלחה להגיד לאדוני למצוא חן בעיניך. דע לך שבגלות גם צברתי קצת נכסים, ואני חוזר, ואני רוצה לדווח לך על כך. אלה הדברים שהוא שם בפי השליחים לקראת פגישתו עם עשיו. וישוב המלאכים, אגב, זה שוב מעניין, עשיו לא נמצא בארץ כנען. עשיו לא נמצא ליד יצחק. יעקב הולך לחזור ליצחק לארץ כנען. עשיו נמצא מחוץ, בארץ אדום. ארצה שעיר שדה אדום, לשם הוא שולח לו מלאכים. זה מאוד מעניין, שוב. הוא רוצה להגיע לארץ כנען, אבל הוא צריך לקבל אישור מאדום. ואדום לא נמצאים בארץ כנען. המלאכים חוזרים אליו עם בשורות לא טובות, כאמור. וישובו המלאכים אל יעקב לאמור, באנו אל אחיך אל עשיו, וגם הולך לקראתך, ו400 איש עמו. וזה איום, איום מאוד רציני, כי יעקב לא ממש מאורגן לקראת עימות צבאי. הוא מגיע עם צאן ובקר, עם ילדים קטנים, הוא לא מאורגן לקראת עימות כזה, והנה עשיו בא עם כוונות מאוד תוקפניות. 400 איש זה לא משלחת ליווי, דיינו, התזמורת, לקבל אותו בשירים ובריקודים. מדובר פה על אנשי צבא שמאיימים כנראה. זאת אומרת, טמפרטורת הכעס לא שכחה, ועשיו לא שכח, והוא רוצה, יש לו מגמות תוקפניות כלפיו. עכשיו שימו לב לתגובה של יעקב, כי זה מה שאנחנו צריכים ללמוד. קודם כל, וירא יעקב מאוד ויצר לו. יעקב לא אמר מה שאומרים חלק מכל מיני אנשים עם יומרות היום, יהיה בסדר, אל תדאג, אנחנו נוכל להתמודד עם העניין. יש לנו את הכלים, ובזמן ובמקום הנכון אנחנו נדע להגיב. זה לא התגובה של יעקב. יעקב מפחד. ויראה יעקב מאוד. ויצר לו. ועכשיו הוא עושה שלושה דברים. שלושה דברים הוא עושה. הדבר הראשון שהוא עושה, בואו נראה את זה קודם בלשון הפסוק, אחרי זה נגדיר את זה. ויראה יעקב מאוד ויצר לו ויחץ את העם אשר איתו ואת הצאן ואת הבקר והגמלים לשני מחנות. ויאמר, אם יבוא עשיו אל המחנה האחת ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. מה שהוא עושה כאן, זה הוא מתכונן למלחמה. אבל הואיל והוא לא התוקף, הוא צריך לפתח אסטרטגיית הגנה. ואסטרטגיית ההגנה שלו היא מה שנקרא כוננות ספיגה. אבל באופן מאוד מרתק, הוא, מה שהוא עושה זה הוא מחלק קודם כל את כל מה שיש לו לשני מחנות. הוא אומר, גם אם מחנה אחד יותקף וחלילה ייפגע, תמיד יישאר המחנה הנשאר לפליטה. בהמשך אנחנו נראה שלא היה צורך בכך. זאת אומרת, זה הייתה, הוא כמובן לא ידע מה תהיינה התוצאות של המפגש בסופו של דבר, ולכן הוא התארגן מראש, just in case, על כל מקרה, אבל מה שהוא עשה כאן זה לא דבר של מה בכך. יש לדבר הזה השלכות היסטוריות לא רק לזמננו. לאורך כל ההיסטוריה, באופן מאוד מעניין, העובדה שעם ישראל היה מפוזר ומפורד בין כל האומות, על פני כל התבל, הדבר הזה בעצם גרם באופן פרדוקסלי, למרות שכמובן, אף עם לא רוצה להיות בגלות, ובטח לא אם הוא בגלות, מפוזר ומפורד כשאין קשר בין הקהילות השונות שלו. אבל לאורך 2,000 השנה האחרונות, עם ישראל ידע הרבה מאוד התנכלויות מצידו של עשיו וצאצאיו. האנטישמיות הרימה ראש בכל מקום, פעם פה ופעם שם, והאנטישמיות לא נגמרה בדיבורים. היא הרבה פעמים גם תורגמה למעשים, מעשים נוראים. מי שמכיר את ההיסטוריה, אנחנו מכירים את ההיסטוריה הקרובה, אבל מדובר על 2,000 שנה שהיו פחות או יותר אותו דבר. והיו
רדיפות ועלילות ועלילות דם ו- ו- ופוגרומים וגירושים ורציחות מאורגנות בכל העולם, על ידי כל, בכל מקום באומות העולם, מונעים אגב על ידי השנאה של עשיו. צריך לדעת את זה. כלומר, עשיו הוא האנטישמי הגדול. רבי שמעון בר יוחאי אומר על הפסוק, ויסתום עשיו את יעקב על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי. זה פסוק שמוזכר בפרשת בפרשת תולדות. אומר אז רבי שמעון בר יוחאי, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב. הלכה זה דבר פסוק וחתוך, זה לא דבר שאפשר להתווכח איתו. עשיו שונא ליעקב. מי שמוביל את האנטישמיות בעולם ברמה המאוד קיצונית שלה, זה תמיד עשיו וצאצאיו. וזה השפיע על הרבה מאוד דברים, על הרבה מאוד עמים בעולם. הם צאצאים ישירים של עשיו, והם כאלה שנספחו לעשיו. ותמיד כולם סמכו כשמטפלים ביהודים במרכאות. בכל מקרה, מה שיעקב כאן אמר, התברר בדיעבד כאסטרטגיה הכי מדהימה, שכמובן היא מכוונת על ידי בורא עולם, שתמיד כשפגעו ביהודים במקום אחד, לא יכלו לעולם לחסל את העם היהודי, מכיוון שתמיד היו יהודים במקומות אחרים. אם יבוא עשיו אל המחנה האחד ויקראו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. וכשהיו פוגרומים במקום מסוים, אז במקום אחר היהודים כן איכשהו הסתדרו, עד שגם אליהם הגיעה הרעה מתישהו, ואז במקום אחר הייתה שלווה. או בצורה כזאת עם ישראל שרד. בכל מקרה, זה הדבר הראשון שיעקב עשה. עכשיו אני מדבר, חוזר שוב ליעקב אבי האומה. הזכרנו עכשיו, או הרחבנו קצת במעשה אבות סימן לבנים, אבל בואו נחזור ליעקב עצמו. מה עשה יעקב? יעקב קודם כל מתארגן, הוא לא שענן. הוא לא אומר יהיה בסדר. הוא מתיירא מאוד ויצר לו, והוא מחלק את כל מה שיש לו, דהיינו את עם ישראל, במקרה הזה לשני מחנות. אם יבוא עשיו אל המחנה אחד ויקהו, והיה המחנה הנשאר לפליטה. אבל אין די בכך. וזה הדבר שצריך ללמוד. אין די בכך. זאת אומרת, גם התארגנות למלחמה, עד כמה שאתה יכול. במקרה של יעקב, כאמור, לא היה לו צבא ולא היה לו אפשרות לאמן חיילים כדי להדוף את המתקפה. אז הוא עושה את מה שהוא יכל. מה שהוא יכל מבחינה צבאית לעשות, זה, כמו שאמרנו, כוננות ספיגה עם חלוקת המחנה לשניים. אין די בכך. שימו לב לדבר הנוסף שעשה יעקב. הוא עשה עוד שני דברים. הדבר הבא שהוא עושה, ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, השם האומר אליי, שוב לארצך ולמולדתך ואיטיבה עמך. קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדך. כי במקלי עברתי את הירדן הזה, כלומר כשברחתי מפני עשיו, לא היה לי שום דבר. לא היה לי רכוש, לא היה לי כלום, היה לי רק מקל. ואז אני עברתי את הירדן צפונה לכיוון הגלות. ועכשיו שאני חוזר, אתה עשית איתי כל כך הרבה חסד. ונתת לי ילדים וצון ובקר ורכוש עד כדי כך שאני היום יכול לחלק כבר את כל מה שיש לי לשני מחנות. כשהגעתי לפה לא היה לי מה לחלק לשניים, היה לי רק מקל אחד. אז הוא קודם כל מודה לקדוש ברוך הוא על כל מה שהוא נתן לו, והוא ממשיך, הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקני יהיה מלבנים. פרק למד ב', פסוק י' א'. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו פן יבוא ויקן יהיה מלבנים. זאת אומרת, הוא מתפלל לקדוש ברוך. וזו הדרך, וזו השיטה, תפילה. כלומר, אתה צריך לעשות את ההשתדלות, אבל אתה צריך להבין שגם אם עשית את כל ההשתדלות, בלי סיוע משמיים, שום דבר לא יעבוד. כמו שכתוב גם בתהילים, אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. יהיה לך את השומרים הכי טובים. את מערכת ההגנה הכי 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 חזקה. אם לא יש שמירה משמיים, אז כל הדבר הזה לא שווה כלום. אם השם לא ישמור עיר, שב שקד שומר. ויעקב יודע את זה, ולכן הוא מצרף להשתדלות, שזה העשייה בפועל של איך הוא מתארגן טכנית למלחמה, הוא מצרף לזה תפילה. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו, כי ירא אנוכי אותו, פן יבוא ויקני יהיה מלבנים. והוא ממשיך ואומר,
במידה מסוימת אתה הבטחת לי את זה, ולכן אני מצפה שתעמוד מאחורי הדברים. כך אומר יעקב לקדוש ברוך הוא, ואתה אמרת היטיב, היטב, היטיב עמך. ושמתי את זרעך ככל הים אשר לא יספר מרוב. ולכן, אם לא תציל אותי עכשיו, אז ההבטחה הזאת לא תתקיים. אבל הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא. זה הדבר השני שהוא עושה. כאמור, כשאנחנו, זה התורה שאנחנו צריכים ללמוד מכל הדבר הזה. הרי הדברים האלה קרו ויקרו, וקורים ויקרו לאורך ההיסטוריה. הואיל והלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב, אז אין לצפות שמחר כל שונאי ישראל יהיו אוהבי ישראל. וגם אלה שהיום הם לא ממש מכריזים בראש חוצות שהם שונאים אותנו, אי אפשר לסמוך על זה. אין לנו חברים. החברים של היום יכולים להיות ממש משתפי הפעולה עם הרשעים והאכזרים שבשונאינו מחר. אין לנו על מי לסמוך אלא על אבינו שבשמיים. ולכן זה מה שאנחנו צריכים פה ללמוד. האירועים האלה הם לא אירועים שהולכים להיפסק עד הגאולה האמיתית, עד ביאת משיח. אבל בינתיים, אנחנו נמצאים באותו מצב, ואנחנו צריכים ללמוד מיעקב שצריך את שני הדברים האלה. יש עוד דבר שלישי, אני אגע בו עוד מעט, אבל בינתיים שני הדברים האלה זה התארגנות מבחינה צבאית, עד כמה שאתה יכול, בזמן שבו אתה נמצא, לפי התנאים, לפי הזמן. אבל זה לא יכול להיות הדבר היחיד. חייבים לצרף לזה תפילה לבורא עולם, כמו שיעקב עושה. אבל הוא מוסיף לזה עוד דבר, שגם הוא חלק מן ההשתדלות, ושימו לב שהוא בא אחר כך. כלומר, הסדר הדברים הוא קודם כל השתדלות טכנית, למנוע נזק מצד המתקפה הפיזית, תפילה לבורא עולם, ואחרי זה עוד דבר שקשור להשתדלות. בואו נראה מה. וילן שם בלילה ההוא. ועכשיו הוא עושה כך. ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו. בואו נקרא את זה קודם, אחרי זה נסביר. ויקח מן הבא בידו מנחה לעשיו אחיו. עכשיו יש פה רשימה של הדברים, או המתנה שהוא נותן כמנחה. מנחה זה מתנה לעשיו. עזים 200 ותיישים 20, רחלים 200 ואלים 20, גמלים מניקות ובניהם 30, פרות 40 ופרים 10, אתונות 20 ועיירים 10. והוא שולח את זה לעשיו כמתנה. החלק הזה הוא חלק שעניינו, במילה אחת זה נקרא, וזה עבד. עוד פעם, זה עבד אצל יעקב בימים שמי שניהל את הקהילות היהודיות בעולם, שאני מתכוון בעצם לאורך כל ההיסטוריה עד ללפני לא הרבה מאות שנים. תמיד. מי שעמד בראש הקהילות היהודיות בכל העולם, היו תלמידי חכמים. רבני הערים, רבני הקהילות, תמיד שהיה חיכוך או בעיה או גזרות. זה עוד מוזכר בתלמוד, רבי שמעון בר יוחאי היה חבר במשלחות שהלכו לרומא ונחו מאיש גמזו, וזה מופיע באין ספור מקומות בתלמוד. תמיד היו גזרות, ותמיד מי שביטל את הגזרות, זכור רבן יוחנן בן זכאי, הרבה אנשים מכירים את הסיפור שם. תמיד ראשי הקהילות, הם ייצגו את העם, ראשי הקהילות היו תלמידי חכמים שעמדו בראש הקהילות, והם ייצגו את העם בפני הגלים הנוראים האלה שמפעם לפעם ככה איימו להטביע את הקהילות היהודיות, והם למדו את הדברים, הם היו תלמידי חכמים, הם למדו תורה והם ידעו איך להתנהל. עד לפני כמה מאות שנים, הדברים השתנו ולא לטובה, ברגע שאחרים לקחו את, את מוסרות השלטון, יהודים שאינם תלמידי חכמים, לפעמים אפילו אנטי, שהיו לא תלמידי חכמים, אלא היו נגד היהדות ונגד התורה ונגד כל המסורת היהודית, והם ניסו בדרכם שלהם וגרמו רק נזקים נוראים, קשה לתאר אפילו. בכל מקרה, עכשיו אנחנו חוזרים עכשיו לאופן שבו הדברים צריכים להיות. קודם כל אנחנו חייבים לדעת שהלכה היא, אני חוזר על זה שוב, הלכה היא בידוע שעשיו שונא ליעקב. ושונא ליעקב פירושו של דבר שאותה החלטה שהוא אמר, שהוא שם בליבו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אבי והרגה את יעקב אחי, היא בתוקף לגמרי עד היום. עד היום. הואיל וכך,
מה שעשה יעקב הוא בעצם אמור להיות הכיוון שבו אנחנו צריכים לפעול קדימה. אז אני אחיב רגע על הדבר השלישי. הדבר הראשון היה חלוקת המחנה לשתי מחנות, אם יבוא עשיו אל המחנה אחד ועיקר, והיה המחנה נשאר לפליטה. הדבר השני הוא תפילה לאלוקים. הדבר השלישי הוא במילה אחת נקרא שוחד. שוחד. מה שצריך לדעת, וזה עבד לאורך כל ההיסטוריה. שונאי ישראל אוהבים לשנוא את עם ישראל. אבל יותר מזה, הם אוהבים כסף. זה לא חייב להיות כסף, זה יכול להיות אינטרסים. איזה שם. ואם אתה מודע לזה בתור יהודי שרוצה להגן על עצמו, אז זה לא דרך פסולה, הפוך, זו דרך מאוד יעילה להדוף התפרצויות אנטישמיות. וזה עבד בכל הדרכים. הגמרא מזכירה, הסיפורים שאני הזכרתי רק ככה בחטף, רבי שמעון בר יוחאי, אנחנו משגמזו, הלכו והביאו שוחד לקיסר. פעם זה היה הקיסר הרומאי, פעם במקומות אחרים זה היה... הביאו שוחד, הביאו כסף, זהו. הביאו כסף, אז הגזרה עברה. עד לגזרה הבאה. כי הגזרה הבאה תבוא בכל מקרה, בין אם ננסה להדוף אותה בכלים אחרים. אנחנו נמצאים במצב הזה ויש לדבר הזה סיבה. יש לדבר הזה סיבה. למה עשיו שונא ליעקב ולמה זה מגיע לנו שישנאו אותנו? כלומר, מה זה מגיע לנו? כלומר, הרי הכל מושגח. למה זה כך? יש לזה סיבה, אני לא יכול עכשיו לפרט בה. הסיבה היא אנחנו. הסיבה היא אנחנו. בכלל, כל הצרות שקורות לנו, אנחנו נוטים להשליך אותם על אחרים. במקום להאשים את הגורם האמיתי. הרי אם היינו בסדר, לא היה קורה לנו שום דבר. אנחנו אומרים את זה, כל יהודי אומר את זה. כל ראש חודש, כל חג. ומפני חטאינו גלינו מארצנו. אנחנו אשמים בהכל, אבל אשמים אנחנו, לא מטילים את זה על אף אחד אחר. אנחנו, אם היינו בסדר, הקדוש ברוך הוא הבטיח לנו. אם בחוקותיי תלכו ואת מצוותיי תשמרו וישבתם לבטח בארצכם. העובדה שזה לא קרה היא רק בגלל שבחוקותיי לא הלכתם. רק. והתורה כותבת מראש מה יקרה אם כן תלכו בחוקותיי ומה יקרה אם לא תלכו בחוקותיי. ומי שרוצה פשוט צריך ללמוד את פרשת בחוקותיי בספר ויקרא, פרשת כי תבוא בספר דברים, ולראות איך כל ההיסטוריה שהיום אנחנו יודעים שקרתה, הייתה כתובה לפני 3,300 שנה. בתורה, הכל כתוב והכל קרה אחד לאחד. אם היינו בסדר, היינו בארצנו, וכשהיינו לא בסדר, וזה היה פחות או יותר המצב, לכן חרב הבית הראשון וחרב הבית השני, וגלינו מארצנו, ולא רק שגלינו. התורה אומרת שם בפרשת כי תבוא פסוקים מפורשים, ובגויים ההם, כשתצא לגלות, ובגויים ההם לא תרגיע, ולא יהיה מנוח לכף רגליך. ופחדת לילה ויומם, ולא תאמין בחייך. כל זה קרה. ועכשיו אנחנו, בתקווה גדולה, ברוך השם, בעזרת השם, בסיום הגלות. אנחנו כבר בדרך חזרה לארץ, אבל דבר כזה עוד לא קרה, אבל עובדה שהוא קורה עכשיו. אבל גם פה אנחנו לא במנוחה ובנחלה. אנחנו רואים איזה מאבקים יומיומיים יש על, על, על זכותנו, על הלגיטימציה שלנו בכלל להיות שמה. ואתם יודעים מה, אני רוצה להגיד לכם יותר מזה. על הלגיטימציה שלנו להיות בכלל. זה בעצם היה על כל, לאורך כל ההיסטוריה. זה עניינה של האנטישמיות. שמבחינתם אין לנו, מבחינתם של האנטישמים, אין לנו מקום בעולם בכלל. ועכשיו כשאנחנו בארץ ישראל, אנחנו רואים לא משנה מה עשינו וניסינו הכל. הכל, חוץ מהדבר הנכון, חוץ מהדבר האמיתי, את הכל ניסינו כבר. ושום דבר לא עובד. שום דבר לא עובד, עד שאולי נבין שיש רק דרך אחת. אז קודם כל צריך להבין, הגויים לא אוהבים אותנו. האסטרטגיה הזאת של יעקב היא האסטרטגיה המנצחת. כמו שזה ניצח בקטע של שני המחנות, כאמור לאורך ההיסטוריה, זה עבד. העובדה שהיינו מפוזרים גרמה לזה שלא יכלו להשמיד אותנו באופן טוטלי. ואם הייתה אנטישמיות במקום אחר, אז היהודים ניצלו במקום אחר. התפילה והשוחד. בואו רגע נתרגם את עניין השוחד למושגים המודרניים. אז מה הוא עושה פה יעקב?
הוא שולח לו מתנות, הוא שולח לו רכוש, איזי 200, 90, 20 וכל מה שכתוב כאן. לאורך ההיסטוריה כאמור ראינו שהדברים עבדו כאשר שיחדו את הקיסר, את גוזר הגזרה. כי כמו שאמרנו, הם מאוד אוהבים לשנוא אותנו, הם יותר מזה אוהבים כסף. וגם בימינו, זאת צריכה להיות האסטרטגיה. וככל שנשכיל להבין את זה, הצרה היא שמי שמנהל את העניינים לא רובם הם בורים ועמי הארץ. שחצנים באופן בלתי רגיל, כאילו הכל יסתדר, אנחנו נסדר את העניינים. ואנחנו רואים איך הם מסדרים את העניינים. אם ילמדו את הדבר הזה, זה פשוט... זה לא רק חוכמה, זאת עצת התורה. וזה נכון. שוחד. בואו רגע ננסה לנתח את יחסינו עם ארצות הברית. יחסי עם ישראל או מדינת ישראל עם ארצות הברית. מי שלא נולד אתמול, יודע שהיחסים עם ארצות הברית לא היו ככה כל הזמן. פעם היה לנו נשק צרפתי. אבל הצרפתים יום אחד החליטו שזה לא מספיק שווה להם להשקיע בנו, והם השקיעו בחברים שלהם, באויבים שלנו. אותו דבר קרה ויכול בהחלט לקרוא עם ארצות הברית. מה צריכה להיות האסטרטגיה שלנו? לייצר אינטרסים. לייצר מצב שבו המעצמות יהיו תלויות בנו. אם זה במודיעין, אם זה בנפט, אם זה בגז, אם זה אני לא יודע במה. הרי למה הם אוהבים את הערבים? למה הם סולחים להם על כל הפשעים שהם עושים שם? סעודיה היא ידידתה או בעלת בריתה של ארצות הברית, נכון? בסעודיה מוציאים להורג בצורה אכזרית מאוד אנשים, בלי משפט, לא לפי הסטנדרטים של המערב. זה לא מפריע לאמריקאים, יש להם שגרירות שם, ויש להם כחסים, כי יש נפט. כי יש אינטרסים. העולם מונע על ידי אינטרסים, ואת זה ידע יעקב. וזה הדבר שצריך לפתח. מצב שבו יהיה לנו דברים שהם יצטרכו. אם זה ידע מודיעיני, אם זה ידע... אם אינטרס איזשהו. ברגע שיהיה אינטרס, אז שלא נשלה את עצמנו. הם לא יהיו חברים שלנו. אבל בתור מי ש... מה שמעניין אותו זה טובתו האישית, יהיה להם כדאי להיות חברים שלנו. לא חברים, לא צריך לסמוך על החברות הזאת, כי היא יכולה מחר להתחלף במשהו הפוך לגמרי מחברות. אבל זה מה שעשה יעקב. יעקב נתן שוחד, וצריך לקרוא לדבר בשמו, לא להתבייש. שוחד, כן. כן, שוחד. אז היום אפשר לחבס את זה ולהגיד, אינטרסים, זה אותו דבר בדיוק. זה אותו דבר בדיוק. צריך לדעת את זה. צריך להכיר את האויב ולהכיר את חולשותיו ובצורה כזאת להדוף את אותן מתקפות. אז כאמור, לימינו, ברוך השם, יש לנו אולי אפשרויות הגנה שוודאי לא היו ליעקב אז ואולי לא היו לעם ישראל לאורך ההיסטוריה, אבל אסור לסמוך רק עליהם. השחצנות של כוחי ועוצם ידי ואני אסתדר, ראינו את תוצאותיה כשהייתה שחצנות יתר. אחרי האופוריה של מלחמת ששת הימים, באה מלחמת יום הכיפורים, ובאו מחדלים אחרים, ואנחנו ממש לא יכולים לסמוך רק על זה, בלי סייעתא דשמיא. בלי תפילה, ובלי הדברים שמוזכרים כאן. בכל מקרה, זאת התורה שצריך ללמוד מהפרשה הזאת. המפגש הזה עם יעקב, בואו נזכור עוד פעם, אני רוצה לחזור על נקודות הדמיון. יעקב בורח, נאלץ לגלות מארץ ישראל. גלה. עכשיו הוא נמצא בגולה, הוא מתמודד שם עם לבן. אחרי זה הוא חוזר והוא רוצה לחזור חזרה, אבל עשיו מעכב. והצורה שבה הוא מתמודד עם עשיו, זה על ידי אסטרטגיה צבאית, תפילה ושוחד. עוד מילה אחת אני רוצה להוסיף על עניין התפילה. אחד מהפסוקים פה שמתארים את התפילה של יעקב, מזכירה מילה אחת שעל פניה נשמעת לכאורה לא במקומה. אין פה שום דבר לא במקומה, הכל במקום, רק זה נשמע לכאורה לא במקומו. בואו נראה את זה שוב. יעקב אומר לקדוש ברוך הוא כך. ויאמר יעקב, אלוהי אבי אברהם ואלוהי אבי יצחק, השם האומר אליי שוב לארצך ולמולדתך, ואיטיבה עמך. עכשיו הוא מודה לו, קטונתי מכל החסדים ומכל האמת אשר עשית את עבדיך, כי במקלי עברתי את הירדן הזה ואתה הייתי לשני מחנות. כלומר, יצאתי לבד רק עם מקל ועכשיו אני חוזר עם רכוש גדול, ועכשיו הוא מתפלל לקדוש ברוך הוא ואומר לו כך. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. והמילה שעל פניה נראית פה לא במקומה, זה המילה אחי.
למה הוא צריך להזכיר פה את האחווה? נכון שהם אחים, זו עובדה ביולוגית. אבל מה היה רע אם הוא היה אומר, הצילני נא מיד אחיו, הרי עשיו אחיו, הצילני מיד עשיו, למה הוא צריך להזכיר את האחווה, וכי עשיו בא אליו כאח? הוא בא אליו עכשיו כרוצח, כאויב, כמי שרוצה להרוג אותו. למה הוא מזכיר את זה, הצילני נא מיד אחי, מיד עשיו? אז בעניין הזה תמון דבר מאוד מאוד גדול, ששוב, מי שמבין אותו, מבין את הסכנות הנסתרות שנגרמות לנו מעשיו. אני אחזור שוב להחלטה של עשיו, זאת החלטה אסטרטגית. ויסתום עשיו את יעקב על הברכה, על הברכה אשר ברכו אביו, ויאמר עשיו בליבו, יקרבו ימי אבל אביו ואהרגה את יעקב אחי. ומה שהוא אמר פה זו החלטה רצינית מאוד, שאנחנו לא, אסור לנו להקל בראש. ורבי שמעון בר יוחאי אומר שזה הלכה. כלומר, זה דבר פסוק. עשיו רוצה להרוג את יעקב. יש לעשיו שתי דרכים להרוג את יעקב, לחסל את יעקב, לגרום להשמדתו של יעקב. הדרך האחת היא הדרך הקונבנציונלית של כל אויבים שרוצים לפגוע ביריב שלהם. אז מה האויב עושה? פשוט הורג אותו פיזית. זה נקרא עשיו. עשיו הוא איש יודע ציד, איש שדה. עשיו הוא ועל חרבך תחיה. וזה נקרא הצילני נא מיד עשיו. מה זה הצילני נא מיד אחי? זה סוג אחר של יכולת שהיא הרבה יותר מעודנת ולכן הרבה יותר מסוכנת, של עשיו לחסל את יעקב בלי להרוג אותו פיזית. לבוא אליו באחווה. נגיד לו, תשמע, אתה אחי. ואז מה יקרה? וזה בדיוק מה שקרה. זה לא קרה לאורך הרבה זמן בהיסטוריה, אבל זה קרה. זה קורה עכשיו, בעולם, בעיקר כאן בארצות הברית. כשמסתכלים רגע על הגלות של העם היהודי, אני חושב שאפשר לומר די בביטחון, שהמקום הכי נחמד ליהודים בגלות, לאורך 2000 השנה האחרונות, זה בארצות הברית של אמריקה. ארצות הברית היא מדינה דמוקרטית באמת. באמת. היא מאפשרת חופש דת וחופש דעה, ויהודים בארצות הברית יכולים לקיים חיים יהודיים בשקט, בשלווה, מאז יסודה של ארצות הברית, זה לא דבר חדש. מאז יסודה של ארצות הברית, יהודים כמו כל המיעוטים האחרים. זה בעצם נמצא בחוקה האמריקאית. יש חופש דת וחופש דת, כמובן אם אתה לא פוגע בחוק, ויש הפרדה פה בין הדת הנוצרית, בין הדת לבין המדינה, אין חיכוכים כמעט, ולכן בארצות הברית יהודים יכולים לקיים אורח חיים יהודי בלי שאף אחד לא מגנה אותם, לא משמיץ אותם, הם באמת יכולים לעשות כל דבר כאן, אין פה גזרות, אין פה גטאות, אתה יכול לעשות, לחיות פה חיים לגמרי, לגמרי יהודיים. לבושתי ולבושתנו, לצערנו, אני יכול לומר, שלפחות ברמה של ההרגשה האישית שלי, יכול להיות שאתם גם כן מכירים את זה, אבל זאת העובדה. אתה יכול לחיות כאן בארצות הברית, חיים יהודיים מלאים, דיינו ללמוד תורה ולשמור שבת ולקיים מצוות, ושום עיתון לא ישמיץ אותך שאתה פרזיט, ואתה פרימיטיבי, ואתה חשוך, ואתה מאמין בדברים שעבר עליהם הכלח. יש עוד מקום בעולם שיש בו ריכוז של יהודים, ששמה, זה מה שכותבים העיתונים, מהבוקר עד הערב, על היהודים, שומרי התורה והמצוות. עכשיו, מבחינה מסוימת זה לכאורה מאוד טוב, נכון? מצד שני, זה דבר נורא והיום. למה? מכיוון שמישהו יהודי שומר תורה ומצוות, אין שום ספק שיותר קל לו לקיים חיים יהודיים בלי להרגיש שהוא שונה ונחות. אבל יש הרבה יהודים לצערנו שנמצאים כאן. שעשיו מצליח לחסל אותם בשיטת האחי. אתה אח שלי, יש לך שוויון זכויות, בוא תלמד באוניברסיטה אצלי,
בוא תשתתף כאן בכנסים כאלה ואחרים, אתה יכול להיכנס לכל משרד ממשלתי ולהגיע לרמות הבחירות והדרגות הבחירות ביותר. הכל! כמעט אין לנו גם סגן נשיא יהודי. אתם זוכרים? בבחירות הקודמות או לפניהם. וזה היה דבר אפשרי, זה לא דבר שהוא בלתי אפשרי. על פניו זה נראה נחמד. מצד שני, זה האסון הנורא של ההתבוללות. האחי זה חיבוק הדוב של עשיו. חיבוק הדוב של עשיו, בוא אתה אח שלי. תהיה כמוני, מה ההבדל בינינו? אין הבדלים. כשאנחנו מדברים היום על יהודי ארצות הברית, מדובר על 6 מיליון יהודים. צריך לדעת שרק 10% מהם הם יהודים שומרי תורה ומצוות. במקרה הטוב. במקרה הטוב. מכל יהדות ארצות הברית. כמעט 80% הם מתבוללים ברמה כזאת או אחרת. 35% הם אין להם שייכות בכלל, לא לדת היהודית ולא לדת אחרת בכלל. הם סתם אתאיסטים שמתבוללים, מתחתנים עם גויות ונעלמים לנו. וכך עשיו מחסל אותנו בלי יריעה אחת. בלי, הוא לא צריך לבנות מחלות ריכוז ותאי גז עם כלום. הוא פשוט מחבק אותנו ומתבוללים. ויעקב מודע לזה. וזה מה שהוא אומר בתפילה שלו. הצילני נא מיד אחי מיד עשיו. עשיו יכול לחסל אותי הן כעשיו, דהיינו, בחרב ועל חרבך תחיה, והן כאחי. אנחנו צריכים פה תפילה והשתדלות גם כן. כמו שאנחנו צריכים לעשות השתדלות ברמה הפיזית, אנחנו צריכים לעשות השתדלות ברמה הרוחנית. ולהסביר יהדות, להסביר ליהודים המסכנים האלה, שרובם הם כאמור תינוקות שאין להם אפילו מושג על מה הם מבטרים. הם נולדו יהודים, אבל הם חיים כגויים לכל דבריהם. וזו סכנה, זו סכנה. צריך הרבה תפילה והרבה השתדלות, וכל מי שכן נמצא בעניין חייב לעסוק בהסברת היהדות ולהסביר ליהודים, הרי אי אפשר... אני תמיד אומר את זה, אני לא יכול לבחור בשביל אף אחד אחר. אני כופר במושג, באמת, באמת, בכנות, להחזיר מישהו בתשובה. אני חושב שהמושג הזה הוא מושג מעליב. מה זאת אומרת שאני מחזיר מישהו בתשובה? זה אלבון לאינטליגנציה של המישהו הזה. אני לא יכול להחליט בשביל אף אחד שום דבר. אדם מחליט, וזו החלטה מאוד רצינית, מאוד דורשת המון עוצמה וכוח להחליט לשנות את החיים. אני חייב לתת לו כלים, אני חייב לתת לו אינפורמציה, אני חייב לתת לו אפשרות בחירה. הרי רוב היהודים שאינם שומרי תורה ומצוות לא עושים את זה מבחירה, הם עושים את זה מכפייה. בחירה זה שיש שני צדדים, יש את זה ואת זה תבחר. רוב היהודים שאינם שומרי תורה ומצוות בארצות הברית ובעולם כולו, כולל בישראל, אין להם שני צדדים, יש להם רק צד אחד. מגיל אפס מלמדים אותם שהיהדות זה בכלל לא אופציה. זה שטויות, זה אבלים, זה דברים לא רלוונטיים. נו, אז יש להם בחירה? אין להם בחירה. זה נקרא שהם נשבו, הם שבועים, שבועים בתוך קונספציות שגויות. מה שאני יכול לעשות, וחייב לעשות, אם אני יכול, זה לקחת את היהודי הזה ולהגיד לו, תשמע, לפני שאתה עוזב, בוא רגע נדבר על מה אתה עוזב. בוא נלמד מה זה יהדות. מה זה הדבר שאתה חושב אותו ללא רלוונטי? לא בחנת אותו מעולם. אז פה בארצות הברית באמת מעולם הם לא נחשפו לזה. בארץ נחשפו לזה עקום. נחשפו לזה באופן שזה בכלל לא אופציה, כי זה הדבר שכל הזמן משמיצים אותו ללא הרף. ללא הרף, בכל אמצעי התקשורת, כל הזמן, בספרות, בלימוד, באופן שבו מלמדים תורה ותנ"ך, כבר אמרתי ואני אחזור על זה עוד פעם, הלוואי שלא היו מלמדים תנ"ך בארץ בכלל. כי כשאתה לא יודע, אתה אומר אני לא יודע. כשאתה מלמדים אותך עקום, אתה חושב שאתה יודע, אבל אתה יודע משהו לא נכון בכלל. זאת הסכנה שאנחנו נמצאים בה. ולכן גם אם נורא נחמד לגור בארצות הברית, כי אין אנטישמיות פנימית, עדיין יש פה את ההתבוללות של רוב אחינו פה בארצות הברית שהולכים לאיבוד. ולכן אנחנו צריכים להבין, אנחנו במלחמה מתמדת, המלחמה הזאת לא נגמרה, המלחמה בין יעקב לעשיו התחילה אז ונמשכת ותימשך עד אחרית הימים. ואנחנו חייבים להיות מודעים לזה, מודעים למלחמה הזאת ו... ללמוד מיעקב איך מטפלים בעניין. הטיפול בעניין, אם נסכם, הוא להתארגן צבאית כשצריך ויש יכולת. ובכל דור היו יכולות אחרות, היום יש לנו יותר יכולת. אבל לא לסמוך על זה, לא לסמוך רק על זה. זה טוב בשילוב של תפילה לבורא עולם, כי עוד פעם, אם השם לא ישמור עיר שווא, שקד שומר.
כולם אומרים את זה. זאת אומרת, זאת ההשקפה היהודית. דוד המלך שנלחם בגוליית. דוד הקטן, כן, נלחם בגוליית הענק, הוא אמר לו, הרי גוליית זלזל בו, מי אתה, אתה בא אליי עם כלב, אתה בא אליי עם אבנים? אני בא אליך עם חרב, אני בן אדם מסודר, רציני, מבין מה זה צבא. אתה בא אליי עם אבנים? אומר לו דוד, אתה בא אליי בחרב ובחנית, ואני בא אליך בשם השם צבאות אשר חירפת, ואני הולך לנצח אותך. ואותו דוד עצמו אומר בתהילים, משפט שאנחנו אומרים המון פעמים, כל מי שמתפלל בטח אומר את זה כל יום. אחד מהמזמורים המפורסמים בתהילים. אבל צריך לא רק לדקלן, צריך להבין ולהפנים. אלה ברכב ואלה בסוסים, ואנחנו בשם השם אלוקינו נזכיר. רכב וסוסים זה חומר. זה הכלים של אומות העולם. אנחנו צריכים שיהיה לנו גם רכב וסוסים, כשזה באפשרותנו, והיום כנראה שזה יותר באפשרותנו. אבל אנחנו חייבים לזכור שלא הרכב ולא הסוסים, הם המנצחים. הם הקרו ונפלו. ואנחנו קמנו ונתעודד, השם הושיע, המלך יעלינו ביום קוראים. זה המשך הפסוקים שם. זאת ההשקפה היהודית, זאת הצורה הנכונה של הסתכלות הדברים, ושוב, לצערנו, הרבה מאוד יהודים, עשוקים מידיעת יהדותם, אין להם מושג מה זה נקרא להיות יהודי. כדאי מאוד שילמדו את הדברים האלה. בשביל זה אנחנו לומדים תורה, בשביל זה אנחנו לומדים את פרשת השבוע, בשביל זה אנחנו נותנים את השיעור הזה עכשיו. כדי שישמעו אותו הרבה מאוד אנשים ואולי יבינו שמשהו פה לא בסדר בשיטה. מי שחושב שדברים אחרים יכולים להציל, המציאות הוכיחה שזה נכשל. אני לא רוצה להיות יותר מדי חריף פה, אני רק רוצה לומר אולי ככה ברמז. כמו שאמרתי בהתחלה, לאורך כל ההיסטוריה, רבני הקהילות, ראשי העם, תלמידי החכמים שלמדו תורה והשתמשו בה ברמה המעשית, איך הצילו במקום שלא הייתה גזרה משמיים. כי היו מצבים שיש גזרה משמיים והכל בסופו של דבר התברר כלא עזר. אבל בדרך כלל זה עבד. מהרגע שלקחו את מוסרות השלטון על הקהילות היהודיות בעולם, הנהגת הקהילות עברה מתלמידי חכמים לבורים ועמי ארץ, לאנשים שמתנכרים ליהדותם, לאנשים שמחשיבים ומוקירים ומייקרים כל דבר גוי ומזלזלים בתכלית הזלזול בכל דבר יהודי. מהרגע שזה קרה, קראו לנו אסונות שלא יתוארו. זה התחיל מההשכלה, שחשבה שתפתור את בעיית האנטישמיות, כי הם הבינו עכשיו את הבעיה. אתם יודעים למה שונאים אותנו? כי אין לנו, אנחנו בגטו. אנחנו לומדים תורה, אנחנו נראים שונה, אנחנו לא אוכלים עם הגויים, אנחנו לא מתערבבים בגויים. בוא, ככל הגויים בית ישראל, זה היה האידיאולוגיה שלהם. והם חשבו שככה יפתרו את הבעיה. ככל הגויים בית ישראל, בוא נהיה כמותם, ואז הם יפסיקו לסלול אותנו, כי לא נהיה שונים. אתם יודעים למה שונאים אותנו? כי אנחנו שונים. מי שמבין ומסתכל ומנתח את ההיסטוריה, התפיסה הזאת שהצליחה לצערנו, גרמה נזק שלא יתואר לעם ישראל. קודם כל היא לא פתרה את בעיית האנטישמיות, בכלל, הפוך, לגמרי הפוך. יהודים יצאו מן הגטו, כאשר קרוב ל-1600 שנה, הנצרות כל הזמן טפטפה את הרעל לכל הגויים, שהיהודים הם שורש כל הצרות, הם הרעילי הבארות, והם רוצחי האל מבחינתם, הם שורש הרע בעולם, ולכן שמו אותם בגטו, ולא נתנו להם לעבוד, ולא נתנו להם להשתלב בחברה, ולא נתנו להם להשתלב בכלכלה, בשום דבר. ואז באה המהפכה הצרפתית, ובאה הרנסנס, שהתחיל אגב משתי מדינות מאוד לא אנטישמיות, צרפת וגרמניה. האנשים, העמים הכי פחות אנטישמיים במרכאות באירופה, הם אלה שהשכילו להבין שזהו, הגיע הזמן שיש שוויון זכויות לכל בני האדם בעולם. על פניו נראה נהדר, נכון? שם התחילה הצרה שאליה יעקב מדבר פה, הצילנן מיד אחי. כי מה הם עשו? אוקיי, יש שוויון זכויות, נכון? אז בואו נוציא את היהודים מהגטו, כולם אותו דבר, כולם יכולים להשתלב בכל דבר. מה קרה? יהודים עזבו את הגטו, וחלק מהם היו כל כך שיקורים מהמצב הזה, שוואו, סוף סוף אנחנו יכולים להיות מקובלים אצל אומות העולם. מותר לנו ללמוד באוניברסיטה.
מותר לנו לנהל בנקים. אז הם הלכו. ולאלה מהם שלא היה יותר מדי אמון או בסיס נכון בהבנת היהדות, בעצם לדור הראשון כמעט זה לא קרה, אבל לדור השני, הילדים שהלכו כבר להשתלב בחברה, מה קרה? הם הגיעו אל החברה הכללית ואמרו לעצמם, אוקיי, מקבלים אותנו, אבל אנחנו לא יכולים כמובן להופיע עם כיפה ועם המנהגים שלנו ועם שמירת שבת ועם... אז לאט לאט הם השילו מעצמם, כי אלה הם יותר חשוב להתקבל בחברה הכללית של הגויים מאשר היהדות. ובאידיאולוגיה היהדות הייתה מבחינתם של הוגי הדעות של ההשכלה דבר מיושן ולא רלוונטי, וכך הם התחילו לשכנע את כולם שזה לא רלוונטי. אגב, כל ראשי ההשכלה, כל מנהיגי ההשכלה, הילדים שלהם בדור הראשון התנצרו. הילדים של מנדלסון והילדים של כל הצמרת של מובילי ההשכלה בגרמניה. התנצרו, התנצרו. כי רגש הנחיתות שהיה להם כלפי הגויים, הם רצו להיות יותר גויים מהגויים. הם פתרו את בעיית האנטישמיות, הם רק הגדילו אותה פי כמה וכמה. למה? בתהליכים, בדינמיקה של תהליכים שערכו כמה עשרות שנים, הגויים לא יכלו לשאת את זה. שהיהודי הסנו מרעיל הבעלות, רוצח האל, פתאום הוא חלק מאיתנו, ולא רק חלק מאיתנו. הרי מה עשו היהודים בגטו כשלא אפשרו להם להשתלב בחברה? הם למדו תורה. וכך הם פיתחו את מה שנקרא הראש היהודי. עכשיו אומרים להם, תראו, אתם יכולים להשתלב בחברה. אז הם באו עם הראש היהודי שלהם, נכנסו לאוניברסיטה, מהר מאוד הפכו להיות התלמידים המצטיינים ביותר. מכאן קצרה הדרך לכך שהם יהיו המרצים והפרופסורים והדיקנים וראשי הבנקים ומנהלי הכלכלה. זה היה תהליך שאומות העולם לא יכלו להקל אותו כל כך. הם מנהלים לנו את החיים? אלה היהודים הסנועים האלה, הם ינהלו לנו את החיים? הגדיל את האנטישמיות פי כמה וכמה. תוצאה של זה בסופו של דברים, הרבה סיבות נוספות. הסכמי ורסאי וכו', הביאה לעליית הנאציזם לשלטון. בדיוק בגלל זה. היהודים אשמים בהסכמי ורסאי, מי שמכיר טיפה את ההיסטוריה. היהודים גרמו לקניעתה המשפילה של גרמניה, היהודים מנהלים את הבנקים, היהודים מנהלים את ה... ולכן הם רצחו, צריך להבין, איינשטיין ברח, כי איינשטיין היה מועמד להוצאה להורג על ידי הגרמנים, כמו כל יהודי אחר, זה לא משנה בכלל שהוא לא היה יהודי דתי, לא הוא ולא הרבה מאוד מחבריו. לא שכחו להם את זה. האנטישמיות גדלה פי כמה וכמה. זה שנהיינו פרופסורים, זה לא ממש העלה את ערכנו וחינינו בעיני הגויים. נזק שלא יתואר. ואז אחרי בערך 100 שנה, הגיעו למסקנה, רגע, זה לא עובד. זה לא עובד, אנחנו משתדלים להיות כמו הגויים וזה לא עובד. רצינו להיות כמו אחי. לא עובד. האנטישמיות ממשיכה להתגבר ולהשתולל. ואז באו עם ההברקה החדשה. אתם יודעים למה שונאים אותנו? אנחנו כבר כמוהם, אפילו יותר גויים מהם. אז למה הם שונאים אותנו? כי אין לנו טריטוריה. אין לנו מדינה. ועכשיו שתהיה לנו מדינה, אם תהיה לנו מדינה, אנחנו נתקבל כעם נורמלי במשפחת העמים. זאת הייתה הקונספציה של הציונות שהיא ביטה של ההשכלה. המשך הדרך. כלומר, אין פה הודעה בכישלון, יש פה המשך. בוא נפתור את הבעיה בדרך אחרת. נו. ואגב, היו דיונים בשאלה איפה מקימים את המדינה הזאת. אני חושב שאנשים יודעים שהיו רעיונות על אוגנדה, אפילו עלה פעם איזשהו רעיון לעשות את זה בארגנטינה. כלומר, ארץ ישראל זה לא בדיוק היה האופציה היחידה, אבל בסוף, מטעמים טכניים ופרקטיים, החליטו שזה יהיה ארץ ישראל. זה פתר את בעיית האנטישמיות? זה לקח כמה שנים, בסדר, אחרי כל המאבק וכל המאמץ, נבנתה מדינה. יש מדינה, האם אין יותר אנטישמיות? שוב, אתה מנתח את זה בצורה הכי פשוטה בעולם, כל האנטישמיות בעולם שהייתה מופנית כלפי כל יהודי העולם, היום מופנית כלפי היהודים בגלל מדינת ישראל ומסביב למדינת ישראל. לא פתר את הבעיה. מה יפתור את הבעיה?
למה שונאים אותנו? שונאים אותנו כי אנחנו מייצגים משהו אחר. הגמרא אומרת, למה נקרא שמו הר סיני? ששמה ירדה שנאה לעולם. אנחנו הבאנו לעולם את התורה, הבאנו לעולם את התנ"ך, הבאנו לעולם את הנביאים. הבאנו לעולם את עשרת הדיברות. מבחינה מסוימת, תרמנו תרומה מדהימה. כל התרבויות בעולם, אפילו מה שנקרא היום תרבויות ליברליות אתאיסטיות, בואו ניקח למשל את ארצות הברית, כן? שיש פה הפרדה בין דת למדינה. אבל מה הבסיס של כל מה שנקרא פה אתיקה ומוסר? The Ten Commandments. עשרת הדיברות. זאת אומרת, לא יודע איך הם מנסים באופן לולייני להתחמק מזה שזה דת, אבל בסדר. אוקיי, פיין. אנחנו הבאנו לעולם את עשרת הדיברות, אנחנו הבאנו לעולם את הנביאים, את מוסר הנביאים. מבחינה מסוימת היינו צריכים לקבל רק מחיאות כפיים מכל אומות העולם, נכון? אז למה מבחינה מסוימת אנחנו the chosen people, העם הנבחר, ומבחינה אחרת, אנחנו רוצחי האל שצריך להשמיד אותם. יש פה את הסתירה הזאת. כי אנחנו ניצרנו להם בעיה. הם יודעים שהאדם יכול להיות החיה הכי נוראית בעולם. ולכן, האדם חייב שיהיו לו מגבלות מסוימות. וזה הצורך שהאדם יהיה מוסרי והגון. לכן, עשרת הדיברות זה דבר נהדר, כי הוא מרסן את האדם. אני מדבר מזווית ראייתם. מרסן את האדם, התורה, מוסר הנביאים, להיות אדם הגון וכן הלאה. וכל הטוויסט, העיוות שעשתה הנצרות לכל העניין הזה. מצד שני, זה מייצר בעיה. כי האדם לא רוצה, האדם רוצה לעשות מה שבא לו. הוא רוצה להיות חופשי, הוא רוצה לעשות מה שבא לו. ולכן מבחינה מסוימת הוא צריך לקבל שיהיה איזשהו קודקס מוסרי. מצד שני, הוא מצד עצמו היה רוצה שלא יהיה לו מגבלות. מי שאשם בזה, גם אם לא מודעים לזה, מי שאשם, זה מה שהגמרא אומרת. מי שאשם בזה זה היהודים. אנחנו הבאנו לעולם את התורה. אנחנו הבאנו לעולם את הנביאים. אנחנו הבאנו לעולם את עשרת הדיברות. ולכן בתת מודע, בניתוח הפנימי העמוק, האמיתי של האנטישמיות, זה מה שעומד בבסיס של האנטישמיות. עכשיו, מה שקורה לנו זה דבר מוזר מאוד. רבים מאיתנו, רוב היהודים בעולם, לא באשמתם, כתינוקות שנשבו, הם אינם, שכנעו אותם שזה לא נכון. שטפו להם את המוח מאז שהם נולדו. לפעמים אפילו להורים שלהם, והם כבר הדור השלישי או הרביעי, של שטופי המוח. שהתורה זה לא אמיתי, שלא צריך להתרגש מזה, ולא חייבים לחיות לפי אורח החיים של התורה, ויש דרך אחרת להיות יהודי גם בלי להיות מחויב לשמירת המצוות. ואז היהודים האלה נמצאים בבעיה מאוד רצינית. מצד אחד, הם לא מחויבים לתורה, הם לא מחויבים לאורח חיים יהודי במיוחד. הם חיים כמו שחי כל גוי ליברלי בעולם. אבל השנאה ממשיכה. ממשיכים לשנוא אותנו. למה? אז אם אתה שומר תורה ומצוות ואתה שונא, אתה יכול להבין למה. אבל אם אתה יהודי ולא שומר תורה ומצוות, וגם סופג אנטישמיות, זה כבר יותר מדי. עכשיו, מנסים לפתור את הבעיות של האנטישמיות בצורה כזאת, בצורה אחרת. בוא נוותר להם, בוא נלך לקראתם, בסכסוך העולמי, שאומות העולם כאמור מזדהות בו, בקטע של הסכסוך הערבי-ישראלי, אם הערבים לא איתנו. אז התפיסה של אותם יהודים שלא מבינים מהי יהדות ומתנקרים לעצמם, בוא נוותר להם, אנחנו הלא בסדרים פה. אנחנו לקחנו להם את המקום, ניתן להם מדינה, נעשה להם, יהיה להם חיים, הם יהיו אנשים, ואז יפסיקו לסנוע אותנו, וממילא גם העולם יהיה איתנו. זו התפיסה השגויה של הרבה מאוד אנשים שכל הזמן מחפשים שהעולם יגיד להם, ילטף אותם. העולם לא ילטף אתכם, לא משנה מה תעשו. לא משנה מה תעשו. מחר תיתנו מדינה פלסטינית בכל שיהודה ושומרון, הרי כבר עשינו את זה. לא לומדים. עשינו את זה וזה לא עזר. נכון? ממשל בוש היה ממשל ידידותי לישראל, לחץ לבצע את ההתנתקות. לחץ, נכון? ואותם מלחכי פנחה אמרו, כן, בטח, עם המעצמה הגדולה בעולם, זה ישפר את היחסים עם ארצות הברית, זה ימנע טרור, הם יתחייבו, לא יהיו טילים, לא, הכל יהיה בסדר, ניתן לערבים. באמת, זה לא יפה שאנחנו נשלוט עליהם.
הייתה התנתקות, כבר הקמנו מדינה פלסטינאית ביהודה, לא ביהודה ושומרון, הקמנו מדינה פלסטינאית בחבל עזה, יש להם, כן? קודם כל זה לא פתר שום בעיה. א', האמריקאים לא נהיו יותר חברים שלנו בגלל זה. העולם לא ממש מצביע בעדינו באום בגלל זה. אף אחד לא מכיר לנו תודה. היו לנו כמה סיבובים של מלחמות שהשם ישמור שלא ימשיכו. אבל אף אחד לא יכול להבטיח את זה, ובדרך הטבע זה יכול בהחלט לקרוא מחר. תעשה אותו דבר ביהודה ושומרון, מה תרוויח? אתה לא לומד מהעבר? כבר ניסית. כבר ניסינו. אם לא היינו מנסים, היינו אומרים, אוקיי, אתה יודע מה? עוד לא ניסינו, אבל ניסינו. העולם אוהב אותנו יותר? לא. הערבים הפכו להיות ציונים וחובבי ציון? לא. וזה גם לא יקרה. תן להם את יהודה ושומרון, יקומו אחמד טיבי וכל החברים שלו וחנן זועבי וכל יתר אלה שהישראלים הטיפשים מתעקשים לקרוא להם ערבים ישראלים, כשהם מתעקשים לקרוא לעצמם פלסטינאים, ואחרי שנגיד באופן דמיוני יש להם כבר את עזה, יש להם כבר את יהודה ושומרון, יקומו אלה ויגידו, רגע, ומה עם יפו? ומה עם אקו? ומה עם... הרי זה לא ייגמר לעולם. מי שחושב שזה יגרום לאהבת העולם אותנו, הוא מנותק לחלוטין. הוא לא לומד משום דבר. מה אפשר לעשות עם מישהו שלא מצליח ללמוד? הוא לא לומד מכלום. אז מה הפתרון? הפתרון הוא להבין שלא יעזור שום דבר, תמיד ישנאו אותנו. הדרך היחידה שלנו להתמודד עם זה, זה להיות מחוברים לריבונו של עולם. אנחנו מייצגים אותו, בגלל זה הם שונאים אותנו. בגלל שאנחנו מייצגים את בורא עולם, את האמת, את התורה. בגלל זה הם שונאים אותנו. ויהודים שלא מחוברים לתורה, הם גם מגורשים מן העיר, וגם אוכלים את הדגים הסרוכים. הם גם לא מחוברים ליהדות, ולא מבינים למה שונאים אותם, וגם שונאים אותם, לא משנה מה הם יעשו. פרשת השבוע היא פרשה שאנחנו צריכים ללמוד ממנה. פרשת המפגש בין יעקב לבין עשיו, כי עשיו חי וקיים ובועט. זה כל העולם כולו, זה לא הערבים. זה כל העולם כולו. שהם באדם, בכל... עכשיו זה בגלל סכסוך ערבי-ישראלי, אבל לפני הסכסוך ערבי-ישראלי הם גם כן לא היו חברים. שלנו תלמדו היסטוריה, פשוט תלמדו היסטוריה. אין לנו חברים. כבר בלעם, נביא אומות העולם זיהה את זה בצורה הכי ברורה. הן עם לבדד ישכון ובגויים לא יתחשב, הוא לא נמנע במשפחת העמים. וההתעקשות הזאת של אותו רגש נחיתות של בואו תכירו בנו, תנו לנו גם כן להיות חלק מכם. לא עבד ולא עובד ולא יעבוד. אנחנו לא צריכים להתחבר אליהם, אנחנו צריכים לדעת שאנחנו שונים לא בהתנשאות. יש לנו אחריות, אנחנו לא צריכים להסתכל על הגויים מלמעלה למטה. אנחנו צריכים להבין שהעובדה שהקדוש ברוך הוא בחר בנו, הוא בחר לנו להיות אור לגויים ולהיות מובילי הדרך. ולכן אנחנו חייבים להחזיר את האמון של עם ישראל בתורתו ובחיבור שלו לבורא עולם. רק זה יציל אותנו. מיעקב אנחנו יכולים ללמוד שוב. הוא מתארגן צבאית, אבל הוא מתפלל. והוא מודע לבעיה של אחי ועשיו. גם עשיו הרוצח וגם עשיו האח. במקרה הזה יש גם את העניין של השוחד. אז ברמה הפרקטית, עד ביאת משיח. כמובן, הדברים צריכים להשתנות באופן טוטלי, כשעם ישראל יושב שקט ושענן בארצו, אבל זה לא יקרה עכשיו, זה יקרה רק בבוא הגאולה האמיתית. עד אז, אנחנו צריכים להתנהל בצורה הזאת. להתכונן צבאית, להתפלל ולהיות מחוברים לבורא עולם, ולתת שוחד. שוחד לגויים. אלה הדברים שאפשר להגיד על הפרשה הזאת. ובזה אני רואה שליחות גדולה מאוד, פשוט לחבר את עם ישראל לתורה. אין סיפורים בתורה. התורה זה לא ספר סיפורים, התורה היא תורה. מעשה אבות סימן לבנים, זה מה שאנחנו צריכים ללמוד. ונקווה שבמהרה בימינו הדברים בכלל יגיעו לסיום הרבה יותר טוב בביאת גואל צדק ובגאולה שלמה אמיתית, לא פיקטיבית. אמיתית, גאולה אמיתית. גאולה אמיתית זה שעם ישראל כולו חוזר פיזית ורוחנית לארצו. במהרה בימינו. אמן.